את לא נכנסת טבעי, זה כאילו, שומעים שאת באה מרחוק. אוקיי. רק את זה להוריד. אני לא באה מרחוק, זה מפה, מה תקוע? או, סתם קשקש. כן, הוא לא מבין כלום. אתה יודע מה, תוריד את זה, היא תעשה את זה מחדש, היא תעשה את זה טוב. עשית את זה פשוט מדהים פה, פשוט. את מה? את איזה מהם? את מה? את הכל? I guess he doesn't know. אפשר להתניס את זה בקליפ, שרואים אותו, כן, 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 רק עם השפתיים, בואו להתייבס. נעשה את זה, זה ייקח יותר מדי זמן. אוקיי. דבר. דבר, קשה. פתקה. אני שתיתי מים, חיה לי גרח. Hold still, you fat fuck. Baby, when are you coming home? זה הבית השני. כן, עוד פעם. חזר לבית הראשון. אני יכולה לשמוע את... אתה יכול להגביר אותי שאני אשמע את עצמי.